אסף, מיקרופון. אני עשיתי את העבודה שלי על השיר גוליית של כוורת. בעבודה אני הסברתי את הקשר של השיר עם מלחמת יום הכיפורים. למשל, יש משפט בשיר, לא יעזור לך שנתיים. אז מלחמת יום הכיפורים הייתה ב-1973, ואת השיר כתבו ב-75 ושנתיים. אז כל משפט יש לו את ההקשר שלו, אבל הפרזנטציה שלי עשיתי הקשר שונה לגמרי, ופשוט החלטתי להציג את השיר להציג בהצגה. הצגתי את השיר בהצגה, וכאילו זה בעצם הצגה של סיפור דוד וגוליית ברוח שטותית של השיר הזה. שעמם לי נורא. כל החיים שלי הייתי רואה צאן. היחידים שיודעים מי אני הם שני גמלים וגדי. אני צריך שינוי בחיים שלי. אני רוצה שאנשים ידעו מי אני. אולי זה נשמע טיפה רחוק, אבל להיות מלך זה נשמע די נחמד. להיות עם כתר על הראש, ולבוש מלכות וגלימה, ונבל. תמיד רציתי לנגן על נבל. סתם פנטזיות של נער מתבגר. מי בא להתמודד מול גוליית השרירי בכל רחבי ישראל? אני אתמודד מולך. אתה ילד קטן, תתמודד מולי. בוא אליי, גוליית נחמד. שב אצלי על כף היד. ככה מדברים? אמר גוליית באשקלונית. רגע, באשקלונית? מי מדבר היום באשקלונית? כבר מזמן השפה הרשמית היא ארמית. אתה צוחק עליי? כך תנגן! אבן לעברו ידם, כבר קל לו בול בפרונים.